You are in a Palestinian land fully controlled by Israel. אתה יודע שאין חשמל שם בכפר. אז מה אתה אומר? שאתה רוצה לספק להם חשמל? כן, עם אשרו. מה זאת אל ג'נרייטר? תחייל אל אישי מנדונו. עובדה שהם ישראל. ביזנס. שנראה, אם ממש לא הזמן מתאים, לקחת סיכונים עכשיו. ביתנה, תשתר לשמל ישראלי. כולי רוח, גדל, כסרו בערך בליל. It's a life threat I'm dealing with here. אתה ניזהר, אני מקווה. ולא חדה גדל שוב איג'בי בהדר משרור, ולא חדה. You know what, Shaul? We should not stop. Imagine if the pressure comes from within. Imagine if the Palestinians and the Israelis call their leaders to make peace. Amen. עשרות אלפי מפגינים מתכנסים עתה בערים תל אביב ורמאללה